במוזיאון האדם והחי בפארק הלאומי מתקיימת ארוחת הציורים של הרופא דוקטור יחיאל שקד. האומן ביקר באיי גלפגוס, צילם בעלי חיים והעלה אותם בציור על הבד. לגלפגוס נסעתי במסגרת טיול עם אשתי לדרום אמריקה לחפש או לראות מה הצעירים שלנו מחפשים שמה במקום הזה. אני הייתי רופאו של מנכ״ל הספארי הראשון ומייסדו של המוזיאון הזה, וזה גם מתקשר לעובדה שאני אוהב לצייר בעלי חיים. כשהייתי רופא בבית חולים ועבדנו 24 שעות מסביב לשעון, לא היה לי זמן לצייר. כשעזבתי את הבית חולים לפני 15 שנה, המשפחה אמרו, מה הוא יעשה? מה אני צריך למלות לו את הזמן? קנו לי, הוא מצייר, קנו לו בדים, קנבסים, צבעים, מצאו לי סטודיו בגבעתיים אצל אומן שאני אצייר שם. איי הגלפגוס מכונים בעצם מעבדת, המעבדה של מדעי החיים הגדולה בעולם. יש שם 50 מינים אנדמיים. אנדמיים זה מינים שנמצאים רק באיים האלה, ועל כל אי יש התפתח מין אחר. במקום אחד אתה יכול לראות ברווז עם רגליים כחולות, ובמקום אחר אתה יכול לראות ברווז עם רגליים אדומות. הם לא היו, כמו שאמרתי, נתונים לאיומים. אין שם בעלי חיים טורפים, אין שם אנשים שהתנכלו להם, והם יכלו לחיות בשקט ובשלווה עד עצם היום הזה. ברגע שאני נוסע לחול, אני מתנתק מתפקידי כרופא. הנסיעות שלי זה פשוט להתנתק מהרפואה ולחיות את הרגע שמחוץ לרפואה. הנסיעה לגלפגוס כרוכה בתכנון מראש, לפחות שנה להזמין מקום, כי ממשלת אקוודור לא נותנת יותר לעלות על האיים האלה ליותר מ-50,000 תיירים בשנה, בגלל הייחוד של המקום. המקום הזה נסגר גם לפני מספר שנים, לכמה שנים, בגלל שהייתה נהירה מאוד המוני של אנשים שכמעט רמסו את הטבע שם. חזרתי מהגלפגוס עם 1,000 תמונות. דרך אגב, אני מצלם תמונות במצלמה אולד פשן, מצלמה ישנה עם פילם של קודאק, שהיום כבר לא מייצרים אותו, אבל יש לי צלם בגבעתיים שהוא מביא במיוחד את הפילמים האלה בשבילי. אני אראה לך את הסרטים שתוכל לראות, אפילו יש לי בכיס איך זה נראה. אנשים כבר שכחו איך נראו הסרטים האלה.